אצל בני אהרון כתוב בתורבתם בני השם וימותו. אנשים שהיו עוסקים בעבודת השם בהתקרבות הכי עליונה באמת. אבל התורה אומרת אצלם בהקריבה מעץ זרה, לפי כל התיאורים, לפי כל מה שעולה, שמואל עסק בכל מסכת חייו הקצרים בהתקרבות אצל השם. יש היום לנערים גוף נאה מה לעשות עם הגוף שלהם, עם הכישורים שלהם, חוץ מלהתקרב אצל השם. והוא השתוקק לדבר הזה. הוא התקרב אל השם מכיוונים רבים ומרתקים. לא מאמין שהוא הקריב איזה אש זרה לפני השם. לא נראה לי. ואם הוא חיפף באיזה אשר יצר, אז 2.5 של האיסורים שהוא עבר, עברו כל פרופורציה של אשר יצר. אז התגובה הראשונה, נכונה והיחידה, וידום אהרון לך דומיה תהילה. מה שלא נדבר? מי אנחנו? וידום אהרון. המשפחה הזאת, משפחה לא של דיבורים, של מעשים, הרבה מעשים טובים. כל החיים שלהם, לא דברנים. עושים מעשים טובים. עולים את הילדים, עולים את הארץ. עושים כל הזמן חסדים. תורת חסד. אז גם ככה הם לא מדברים, לא עושים חקירות פילוסופיות בהתנהגותו של הקדוש ברוך הוא כלפינו. בכלל, הם לא שואלים אותו מה הוא צריך לעשות. הם יודעים מה שהם צריכים לעשות. אבל מתוך וידום אהרון, השתיקה הרועמת הזאת, כלפי שמעיה, שיחידי סגולה יכולים גם להרעים כל כלפי מעלה, אבל הם לא מרגישים את עצמם כאלה. ובצדק, מי אנחנו שנהיה כאלה? אז יש המשך של הוראות, הדרכות. איך ממשיכים? שני דברים שלא עושים. אחד זה לא באים שטויי יין. לא שותים יין, לא משתכרים. גם אם הכאב הוא בלתי נסבל ולא מובן ולא שייך, מה שייך? אבל לא משתקים, אנחנו לא נוח שישתכר אחרי הנוראות של המבול. אנחנו כולנו בגדול פליטי שואה, פליטי שואה. וראינו אצל הורינו שמתוך ההפכה קמים, שבע יפול צדיק וקם, כלל ישראל קם. גם כשהשאלות נוראות והבעיות עצומות, אבל אנחנו קמים, אז אנחנו לא משתכרים. לזיכרון יש ערך, אבל אנחנו לא פרועי ראש. אנחנו לא פורעים את הראש, אנחנו באבלות. גם האבלות צריכה להיפסק. יש גדרים, האבלות נגמרת. יש זיכרון, אבל אנחנו לא מנציחים את האבלות ואת החסר ואת העד. אנחנו לוקחים ממנו הרבה דברים. אז זה אסור מרע שיכולים להיכנס אליו חלילה מתוך המצב הזה, ואי אפשר לשפוט את מי שנכנס ומגיב כך. אנחנו לא שופטים שלו. אבל זה שאנחנו לא שופטים זה לא אומר שאנחנו לא יודעים מה דרך האמת של אסור מרע, של דיבורי הייאוש,
ושל הנצחת האבל, שזה לא לנו השם, כי אם לשמחתנו כבוד. ומתוך זה ממשיכים, הפכת מספדי למחול. צריך להפוך את ההספד לשמחה, למחול גדול, למחול בארץ, שממילא יהיה מחול בשמיים. וכל החלל הנורא הזה של אובדן ילד, שזה בעיקר הבעיה פה, העניין פה, הערך פה. להורים יש רק 30, כי הם לא צריכים גם את זה. איכשהו זה צריבה בנפש נצחית, למרות מה שאמרנו. אז יש פה צד של עקדה, אבל בעקדה היה סיום טוב, ופה הסיום הוא קשה. נורא אפילו. נורא מאוד, כמה שבא. אז כל בזמן הנה אחרי העקדה שאין למעלה ממנה, נת הרוממות, וגם פה. הם אמר לי, אחרי, עם הילדים, בימים האלה, היה לו קצת קשה איתה. אז הוא אומר, למה ילדים לא נולדים בני 22, 23, בצביונם כמו האדם הראשון, ככה שיהיה כבר מושלם, ואחר כך נוכל להתדיין איתם, ללמוד איתם, חברות. למה צריך לעבור את כל השלבים האלה? ההורים פה, כל המשפחה, כן? וגם המעגלים הנוספים התמסרו בהתמסרות בלתי רגילה, התקשרו בהתקשרויות, עברו זיכוכים, בירורים נוראים, מאמצים, השתדלויות. אז יש פה פן של עקדה, שהמלאך לא הגיע להגיד אל תשלח ידך. כמה פעמים הוא אמר, אבל החיתום היה שנשלחה יד וגדעה את שמואל. אז מתוך העקדה, גם כן היה קשה, מה זה הדבר הזה? ילד אחד שיש כל החיים, וכל המאווים, וכל החזיונות, וכל העתיד, תלוי בו, ויש אב אמינא, שהוא ילקח, ועל זה הוא לא התווכח בכלל אברהם, פלא עצום. הדברים האחרים, על ישמעאל התווכח, על סדום הוא מתווכח, ועל יצחק הוא לא התווכח. למה הוא לא התווכח על זה? הוא לא התווכח על זה. על כל פנים, ויוגד לאברהם לאמור, הנה, מתוך העקדה הנוראה, ופה העקדה עוד יותר נוראה, אז אברהם מחפש שידוך ליצחק. מתוך הנפילה הנוראה, מתוך המספדי, אז ההפכת, פשט ושנה אנחנו צריכים להפך את עצמנו, ולהבין שזה לצאת מתוך הבור. ולהמשיך המשכה של חיים יתרה על מה שהיה, מתוך מה שהיה. אז אנחנו מקווים שלא רק ההורים יתמלאו במאוויים האלה, גם הילדים צריכים להבין את הדבר הזה. היום יש כל מיני דברים שהנוער חושב עליו. בסופו של דבר היצירה הכי מופלאה, וזה הוכיח את עצמו גם פה עם כל הקשיים וכל הסיבוכים, בעניין של הבית, שבית כזה נפלא. צריך שיהיו הרבה בתים כאלה, ומתוך הבית הזה, בעזרת השם, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. משפחה תנוחם, בנחמה גדולה ושלמה, ירבוס בה שמחות מלאות שלמות, ולא צער, ולא קושי, כבר עברו מספיק. ונזכה עם כל בית ישראל, בחצוצרות וכל שופר, להריע לפני השם יתברך, להתקהל כולנו, אנו, נשינו, תתינו, ירינו, גדולנו וקטנינו, בשמחה גדולה שתהיה גם שמחה, שבתם מים וששון למים הישועה, וגם ההקל הגדול שיקיל את כולנו, את כל הכוחות שלנו, חסדי השם במהרה באופן הבא.
תנו לי לדבר על שמוליק. שמוליק נמצא איתנו. 30 לעילוי נשמת שמוליק שלנו היקר והאהוב. זכר צדיק לברכה. קשה לנו להאמין שאתה איננו איתנו. אנו חושבים עליך כל רגע ורגע ולא נשכח אותך אף פעם ותמיד תהיה איתנו. המשנה בפרקי אבות אומרת, כל מי שיש בו שלושה דברים הללו הוא מתלמידיו של אברהם אבינו. עין טובה, רוח נמוכה ונפש. כל שלושת המידות הללו היו בך, ולכן אתה נקרא מתלמידו של אברהם אבינו. מה משמעות הדבר? שאברהם אבינו היה במדרגה העליונה שאלוהים נשיא מסוגל להגיע לה. כל אדם יכול להגיע למדרגה הזאת אם יש לו את שלושת המידות האלו של עין טובה ורוח נמוכה ונפש שפלה. שמוליק אהב ללמוד את נתיבות שלום, ונתיבות שלום מסביר מה הכוונה של שלושת המידות הללו. למעשה עין טובה ורוח נמוכה ונפש שפלה הם כנגד שלושת החלקים שנמצאים באדם: ראש והלב והרגליים. והעין טובה כוללת את כל שלושת המידות הללו. ההשלמה והשלמות של אברהם אבינו הייתה רק שההשלמה הייתה בשלמות. לא יכול להיות שמידה אחת תהיה פחות ומידה אחת יותר, אלא היא צריכה להיות מאוזנת. ברגע שהשלמות הזאת תשמע, אז מגיעים לדרגה הזה של השלמות. מר"ל אומר, מה הכוונה לשלמות הזאת? הכוונה היא כזאת, שברגע שאתה שלם, אז אתה שלם עם הבורא העולם. אתה שלם עם חברך, עם החברים שלך. אתה שלם עם עצמך. אתה שלם עם הבורא, שאנחנו אומרים כל מן דאביד רחמנא לצרבי. ושמולי קיבל את כל הדברים שהקדוש ברוך הוא רצה ממנו. באהבה. אחר כך יש את העניין הזה של חברים. אתמול היינו בישיבה של שמולי. הרבנים, המשגיח, דיברו על המעלות של שמוליק. מי שלא הכיר את שמוליק לא יודע מי זה שמוליק. זה מורשת, הוא יריש לנו מורשת. כולם, כל החברים, כולם מי שהגיע איתו במגע אהבו אותו. זו הייתה אהבת אמת. ושמוליק נתן את האמת הזאת לכולם. הוא היה איש חסד, חסד של אמת, כמו אברהם אבינו. כל מה שהוא עשה זה היה למען אחרים, לא למענו. סיפר לי אתמול תלמיד אחד שם בישיבה שלשמוליק אפילו היה קשר עם הירקן שם. שמוליק תמיד היה הולך לקנות כל מיני ירקות, אז הוא היה קשר איתו קשר. כל דבר ששמוליק עשה זה היה למען אחרים. אפילו שהוא למד את הנגינה הזאת, שהוא אהב מוזיקה, זה היה למעשה גם לעצמו כדי לתת את השמחה לאחרים. שמוליק טיפל כל חולי הסרטן, לא כל חולי הסרטן, אבל בצד הזה שהוא התנדב
אז הוא בכל רמ"ח איבריו טיפל בילדים האלה. סיפרו לנו ההורים, נראה שנמצאים פה כמה שהילדים האלה אהבו אותו, הוא היה כאב אליהם. זה נקרא עין טובה. הוא ראה את הכל בטוב, הוא ראה את הכל בשמחה. גם כשהוא בא אלינו בשבתות, בא אלינו בסעודה השלישית תמיד בשמחה. תמיד היה אומר, סבתותוס, מה יש לאכול? והוא היה אוהב את האוכל של סבתא. תמיד היה, ממש היה איתה בקשר, תמיד הוא אהב לאכול, גם סבתא ג'ודי תמיד אהב. הייתה לו אהבה אמיתית לכולם. ממש אי אפשר בכלל לחוש ולראות את זה, זה רק שמוליק יכול לעשות את זה. אני רוצה פה להקריא לכם, לא יודע, אני לא רוצה לעכב יותר מדי את הקהל, אבל אני אקריא גם כמה דברים שהנתיבות שלום אומר. ושלושה דברים הללו, עין טובה, רוח נמוכה ונפש שפלה, עניינם שהם הרקע שעל ידיו מגיעים לשלמות, שזה תיקון העולם. ושלכאורה, למה בין הדברים האלה לא נמנעו גם החסד של אברהם? למה דווקא שלושת הדברים האלו, עין טובה, רוח נמוכה ונפש שפלה? איפה החסד? אברהם היה בעל חסד עצום, לא היה בעל חסד כמו אברהם אבינו. למה זה לא נכנס? אלא שחסד אומר, נתיבות שלום, חסד זה היה כבר המעשה. חסד זה היה מעשה. כדי להגיע למעשה הזה, היינו צריכים להגיע לשלושת המעלות האלה. זה היה כאילו הכנה, עין טובה, רוח נמוכה ונפש שפלה, ועל ידי זה הגענו לעניין הזה של חסד. זה מה שהיה אצל שמולי. כל שלושת הדברים האלה, ולכן הוא הגיע לחסד הזה. זה היה התיקון, תיקון העולם. כמו שאברהם אבינו, אחרי חטאו של אדם הראשון, זה היה שלושת המעלות האלה של התיקון. אני באמת לא רוצה יוצא מן לעכב, אבל פה יש דברים נפלאים, מי שיכול לראות את זה בזמן. אני רק אקריא לכם פה, שאני רוצה גם מהמשנה בפאה. אילו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן הקיימת לעולם הבא. מה הם? כיבוד אב ואם. אצל שמוליק היה כיבוד אב ואם במעלה הראשונה. אף פעם לא ראינו שהוא זלזל בהורים. אף פעם לא ראינו שהוא אמר מילה גבוהה להורים. זה הכיבוד אב. זה כיבוד אב ואם. אחר כך היה גמילות חסדים. מה זה גמילות חסדים? אומר המפרש שנאמר רודף צדקה וחסד נמצא חיים, צדקה וכבוד. זאת אומרת שעל ידי שהוא עושה צדקה, אבל צדקה של אמת, הוא זוכה בכבוד. ואהבת שלום בין אדם לחברו, אבל תלמוד תורה כנגד כולם. שמוליק אפילו בזמן שהוא היה בקושי, הוא היה בייסורים, הוא ביקש ללמוד את הדף יחד עם החברותה. אני זוכר שבאתי לבית חולים ובדיוק ישב עם החברותה, הוא אומר סבא בואו נפרש את הסוגיה הזאת. הוא למד על ברכות. שמוליק רצה לגמור את המסכת, רק לא הסתיים עם זה, אבל הוא ביקש לעשות את הסיום, ולכן עשינו היום את הסיום הזה. הוא עשה מלמעלה ואנחנו עשינו מלמטה. שמולקה, קשה לנו להיפרד, קשה לי לדבר, ושאני יודע שאתה הכל רואה מלמעלה ויודע, ואתה רוצה שנמשיך את המורשת שלך לעולמי עד. זה מורשת שמואל. איך אמר המשגיח אתמול? מורשת שמואל זה מסר בחיים. אם נלמד מה שמואל רצה מאיתנו, נוכל להמשיך את החיים האלה בכיוון הנכון.
יהי רצון שמוליק, תהיה מליץ יושר למשפחתנו, כל קהל ישראל, התלמידים שנשארו בישיבה שלומדים תורה למענך, ונזכה לביאת המשיח במהרה בימינו. מבקש מהדודה עדינה. כמה מילים כתבתי לשמוליק. קצת יד ארוך. ניצחון ארוך וכואב, ניצחון מתיש וסיזיפי, ניצחון הרוח על הגוף. תמיד הצלחנו לגרום האחד לשני לחייך ולצחוק. וגם שכמעט ולא הצלחת לדבר ולהביע בפניך, היית חם ועוטף. אני זוכרת שהגעתי לבית החולים אליך בפעם האחרונה, הצעת לי לשתות ספרייט בפריזמטיות של מארח בספרד. שאלת בשלום כולם, גם שכבר לא רצית לספר דבר על עצמך. שמרת על הפרטיות שלך ועל מה שהתאים לך. שמרת על אמונתך. שמרת על משפחתך ועל הוריך האהובים כל כך. היית אישיות מלאה, שלמה וזוהרת. וכך בדיוק נשארת גם כשהגוף כבר הלך והתקלה. שמרת על רגישותך, היית אנושית. היית אתה, היית שמוליק. ועכשיו אני מתגעגעת, כואבת, ונושאת אותך איתי, בעצב, בחיוך ובאהבה גדולה. איתנו פה הורים של אחד הילדים כמו ילדים שלו, ואנחנו נשים ליד שמוליק ברור, לפני 3 שנים נכנסת לחיינו, לא ידענו מי אתה, לא ידענו למה לצפות, רק ידענו שהבן שלנו חזר ממחנה קמפ שמחה, כולו אור בעיניים, ואמר שיש בחור מדהים ששמו שמוליק, שהיה המדריך שלו וליווה אותו לכל אורך המחנה. חזר מהמחנה בארצות הברית עם מכתב ממך, עצוב ומתוסכל מהעובדה שהשאיר אותך שם, והוא כל כך חיכה לך שתחזור ותבלו את המשך הקיץ ביחד. כשהגעת, הבנתי למה הבן שלנו כל כך התאהב בך. העיניים שלך, החיוך, הנשמה הטהורה, שמיום ליום רק נפתחה אלינו יותר. מרגע שנכנסת אלינו הביתה, נכנסת לכולנו לכל חדרי הלב, ולא יצאת משם. שלחנו למחנה ילד אחד, קיבלנו בחזרה 2. באתם משני עולמות שונים, הפרשי גילאים, נקודות זמן אחרות בחיים, ניסיון חיים, התעלקתם בקווים מקבילים, אך מהר מאוד נוצר חיבור מדהים, וגילינו גם עד כמה אתם דומים. את מה שגל חשב אתה תרגמת למעשים, הרגשת אותו וידעת להעלים כעסים, פתחת אותו לעולמות חדשים. יש לכם את אותם עיניים, נולדתם באותו החודש בהפרש של יומיים, שניכם אריות, אצילים וחזקים. המסע המשותף שלנו ביחד היה כמו רכבת הרים. אתה מלווה אותנו ואנחנו אותך. אתה נכנס לאשפוזים, אנחנו אחריך. אתה יוצא, אנחנו בעקבותיך. הרבה מושגים רפואיים, ספירות ומונחים, שהלוואי והיו נשארים רק בספרים.
דיברנו באותה השפה, וכמובן שבדרכך המיוחדת והמצחיקה נתת לנו כוח בזמן שאתה מתמודד עם המחלה. נהגנו לשוחח על בסיס כמעט יומי, וכשהמצב הידרדר הסתמסנו 3 פעמים ביום. כל אס.אם.אס ממך שאתה עדיין כאן נתן לי כוח והבנה שיש עוד קצת זמן ליהנות מאהבת הקסמים שנוצרת ממנו. כל הזמן דיברנו על זה שאתה חלק מהמשפחה, ממש אחד מבניי, ואז המלצת להוסיף את השם שלך, השרשרת הלב שלי, יחד עם כל שמות בני המשפחה. הבטחתי ולא הספקתי. שמול, אני מקווה שאתה שומע אותי שם למעלה, ותדע שהשם שלך מזמן נחקק בליבי, ולא בתכשיט, יש לך אצלי בלב חדר משלך. ליווית אותנו ברגעים הכי קשים בחיינו, אבל הרגע הכי קשה היה ללוות אותך במסע הפרידה, לעמוד ליד ההורים המדהימים שלך, נתי ואביבה, וליד האחים הכל כך מיוחדים שלך, מויש, שלומי, הדס, לירון ואוהד, ולהבין שאתה לא תהיה איתם שם יותר. להבין שמרגע זה אנחנו נשארים כמו שביקשת, משפחה, מלווים, תומכים, נמצאים, אבל אתה לא כאן. השארת אחריך בור ענק, מצד אחד חיסרון שאי אפשר יהיה למלא אותו. מצד שני מילאת אותנו בכל כך הרבה ידע, בכל כך הרבה תובנות על החיים, ובכל כך הרבה הנחיות של מה לעשות. להיות אנשים טובים יותר, להסתכל על האחר ולא רק על עצמך. לדעת לתת ופחות לקבל. לדעת להסתכל שיש מישהו שזקוק לך יותר ממה שאתה זקוק לעצמך. תמיד לחייך. לא צריך להיכנס לצער וייאוש. תמיד ללמוד, לא להיות בצד שיודע. לימדת אותנו להסתכל על האחר ללא הבדל של גיל, מין, אמונה, בן אנוש או בעל חיים. מצאת שפה משותפת עם כל אחד מאיתנו. החל מג'וני הכלב, נדב בן 6, גל, הנפש התאומה שלך, עמית שנדבק לך באהבת הנגינה, השיחות המיוחדות איתי על החיים והשיחות עם ערן. מצאת בכל אחד מאיתנו משהו מעניין, בשיחות איתך הרגשנו מאוד מאוד מיוחדים. שמול, שלא יהיה לך ספק, אתה איתנו בכל רגע נתון. חפצים ומתנות ממך פזורים בכל הבית, ופקל הקפה שהבאת לנו מלווה אותנו בכל טיול. השארת אחריך כל כך הרבה זיכרונות נעימים שגורמים לנו לחייך ולהזעיל דמעה בו זמנית. אני מודה שקשה לי לקבל את הרעיון שנבחרת לעזוב אותנו בגיל כה צעיר, והסיבה היחידה שעולה לי בראש זה שהיו צריכים שם למעלה בחור מבריק עם ראש פתוח ויצירתי ולב ענק על מנת לפתוח ערוץ תקשורת בין שתי העולמות, זה שלמעלה וזה שלמטה, היחיד שמסוגל לקשר זה אתה. אני מבקשת ממך ילד אהוב שתשמור על עצמך ושתמשיך בבקשה, רק אם לא קשה, לשלוח לנו אנרגיות טובות, אנחנו מרגישים אותך בכל רגע. מתגעגעים אליך כל יום יותר ויותר, אוהבים אותך אהבת נפש. מנגלי. תודה. שמוליק יקר ואהוב, איך מתחילים בכלל לתאר אותך? היית יפה תואר ויפה נפש, הבחור הכי יפה שראיתי מעודי, בלונדיני, חול עיניים עם אף מושלם, בחור בעל תכונות אופי נדירות, שילוב של טוב לב וראיית הטוב אצל האחר, כישרון אדיר ביחסים בין אישיים, שכל מי שהייתה לו אינטראקציה איתך, ישבה בקסמך והפכת להיות לו לחבר. בארסנל החברים שלך ניתן למצוא דתיים וחילונים, ילדים צעירים ומבוגרים, אכפתיות ונתינה אדירה שכל כך הרבה כבר דובר עליה, יצירתיות ואסתטיות, חוכמה ושנינות וחוש הומור, שהרי ידוע שבשביל חוש הומור צריך חוכמה, והכל בקשיות, שלא תפסת מעצמך מילימטר, מה שהפך אותך לעוד יותר מדהים ומיוחד. היה כל כך כיף להיות בקרבתך, תמיד חיכיתי לזמן האיכות איתך. אם כשהיית צעיר יותר ואני פיניתי זמן לעשות יום כיף לאחיין הקטן שלי, ואם כשבגרת, אתה זה שפינית זמן להיות קצת עם הדודה שלך. גם כשהיית מאושפז בבית חולים ציפיתי לזמן הזה. לבוא לבקר אותך אף פעם לא היה כטובה, אלא תמיד כי היה טוב להיות בחברתך, שופע מחשבות, חיוניות ורעיונות יצירתיים, כמעיין המתגבר, כך שהזמן איתך תמיד עבר כהרף עין. הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן התורה. אתה לימדת אותי הלכה למעשה של האמרה הזאת. אהבת שלום וסלדת מלשון הרע.
היה איזה פעם שרציתי לשמח אותך בביקור שלי בבית חולים, והסתלבטתי על מישהו מוכר וחיכיתי אותו. אתה השפעת עיניים ולא ענית. מיותר לציין שזה בכלל לא הצליק אותך. והמשכת לדבר על משהו אחר. ווואלה, המסר עבר. בלי טיפת הוכחה ובלי הטפת מוסר, העברת את המסר שבידך לא מדברים לשון הרע, לא מסתלבטים על אחרים. אהבת את הבריות וקרבת אותם לתורה. אהבת אנשים באמת, הם עניינו אותך, בלי לראות את החיצוניות שלהם, אם הם ארוזים בכסות דתית או חילונית, אם הם צעירים או מבוגרים, ואם הם חיוניים או שקשיי החיים הכבידו עליהם, הם כבר קדושים. מאז ומעולם היית כל כך יצירתי במתנות שהרעפת לכולם. איך דייקת לפרטי פרטים כדי שהמתנה תהיה הולמת את האדם ותשמח אותו באמת. הצלחת לשמח אחרים אפילו כשהתנאים היו מאתגרים. חלק מהווי השבתות אצלך בבית החולים היה לעשות משלוחים של המתנים שקיבלת לשבת לחולים אחרים ולצוות הרפואי. לחולה הזאת תשלחי את הסורבה, לאיש הזה את הדג ולצוות הרפואי את האבטיח. האמת היא שרוב רובם של הפעמים קלט הבול. טוב הלב שלך, המתיקות שלך והנתינה שלך גרמה לרצות להיות טובים יותר, כמוך. זה קידוש השם האמיתי שמקרב לתורה, בלי טיפת הוכחה והטפת מוסר. ועכשיו אתה איננו, כל כך מוזר ולא נתפס בכלל. כל ילד דתי מחונך על כך שמצד אחד אין לסמוך על הנס, ומצד שני אין תפילה שחוזרת ריקם. כלומר, להסתכל למציאות בעיניים, לעשות כל שביכולתנו לעשות ולקוות לטוב. ובאמת, המציאות הייתה קשה ביותר. שיחת הטלפון של אמא שלך שמודיעה לי שחלית עדיין מהדהדת לי באוזן. הלם, הידיעה שאתה, ההורים שלך והרופאים עושים הכל כדי שתצא מזה בחיים הייתה ברורה. גם כשבדרך עברת כל כך הרבה טלטלות וצמתים וחישוק מסלול מחדש, היה ברור שתצא מזה. זה קורא את הלב שאתה סובל כל כך בדרך, אבל ברור שתצא מזה. וגם כשבסוף המצב נהיה כל כך קשה, עדיין היה ברור לי שתצא מזה. הרי אין תפילה שחוזרת ריקם. אתה אמור לקשט את שמחת הבת של נעמי בבלונים המקסימים שלך. אנחנו דיברנו על זה. בפרשת השבוע בו הלכת ואת חנן, משה רבינו הצדיק מושב ריקם מתפילותיו, ואינו זוכה להגיע לארץ המובטחת שכה קיווה והחל להגיע אליה. למרות התפילות וכל הזכויות הרבות שצבר, ולמרות שלאדם מן השורה נראה שמן הצדק על הקדוש ברוך הוא לענות לו, כך תפילותינו הושבו ריקם, ולא זכינו שתמשיך להיות עמנו. ולא חשוב כמה ספרי תהילים נקראו, סגולות שנעשו ומצוות שאנשים לקחו על עצמם לטובת העניין. אבל כנראה שבתוכניותיו של הקדוש ברוך הוא, לכל דבר בחיים יש משמעות, גם אם היא לא ברורה לנו וגם אם אנחנו לא מוכנים לקבל אותה. משה רבינו זיכה אותנו בארץ המובטחת, ואתה שמוליק זיכית אותנו להתעלות, לרצות להיות טובים יותר, לתת יותר מעצמנו לזולת, בחן ומאור פנים, ולנצל את החיים, את ההקצבה הקטנה הזאת שניתנה לנו להיות פה. ועדיין אני מרגישה שלא הסברתי קצה קרחון של איזה אדם מתוק ומיוחד היית. בין הדברים שנמצאו אצלך היה דף תודות שכתבת, ובין שאר הדברים כתבת תודה על כך שאהובה התארסה, תודה על כך שאהובה התחתנה, כל כך שמחת בשמחתי. אז אני רוצה לסיים במספר תודות לך. תודה על האהבה, האכפתיות שלך ממני. איך התפללת ורצית כל כך שהתחתן. איך מכל מקום בעולם שהיית בו דאגת להביא לי מתנה קטנה וחמודה, שכמובן קלעת בול. איך שמחת כל כך בשבילי שהתחתנת. איך לא סיפרת לאף אחד שהמחלה חזרה בו ביום של החתונה, ולא הסכמת להתאשפז כדי לא לפגום בשמחה שלי. כהוא זה, ובגדלות נפש שמחת בשביל דוד ובשבילי מכל הלב. אני מסתכלת על הוידאו של חתונה אותה, אי אפשר לזהות במילימטר אפילו שמשהו עובר עליך, אתה כל כך שמח. ואיך שמחת כל כך בשבילי כשנעמי נולדה. שבוע לפני שהלכת, חלמתי עליך חלום. עם זיק של אור בעיניים, אמרת לי, בוא, יש לי רעיון. בואי נחסה את הרחובות בעלי שלכת. כזה היית, תמיד עם רעיון חדש. ממש יכולה לדמיין את האור ואת ההתלהבות בעיניים שלך, לקדם איזה פרויקט חדש.
כמה שקשה להצמיד לו את המילים זיכרונו לברכה. אפילו שעברו כמעט 30 יום, עדיין מרגישים אותו איתנו. מבחינה מסוימת, יותר מזמן חיות. קרה שלא התראינו 30 יום, אבל הרגשנו אותו איתנו. וכעת, במשך הזמן הזה, עוד יותר חושבים עליו, עוד יותר מרגישים. רק מרגישים שנפעלנו לזמן לא ממושך. לא באתי להגיד שאני מדבר על זכרות ישיר, רק לדבר על שמוליק היקר והאהוב שלנו. הגמרא אומרת שעומד בשעת יציאתו מנפשו של אדם צריך לקרוע, זה דומה לספר תורה שנפרע. הכוונה, כל אחד מבין שהערך של ספר תורה הוא לא רק בקלף ובדיו שממנו הוא עשוי ונכתב. זה הכלי שהתגלה בו רצון השם. בכלל הכלים הגשמיים יש כלים שעוזרים לנו בעולם הזה. יש כלים שעוזרים לנו בעולם הזה לחזק את הקשר לעולם הבא. לחזק את הקשר הרוחני שבעולם הזה. כשמתבטל הכלי הזה, שהכלי שהראה לנו את רצון השם בעולם, מתבטל, יש פחות גילוי של הקדוש ברוך הוא בעולם. כאילו יש יותר הסתר בעולם. על הצער הזה של מיעוט כבוד שמיים צריכים לעשות קריאה. והגמרא מדמה את זה ליציאת נפשו של אדם. כל אחד, כל יהודי, הוא כלי לגילוי שמו של הקדוש ברוך הוא. נר השם, נשמת אדם. הנשמה קשורה בגוף, כמו שהשלהבת קשורה בנפש. בדומה, לדוגמה. כל אדם הוא לא רק בשר ודם. הוא מראה שיש בו גם כן את רצון הקדוש ברוך הוא בתוך האדם. כשבטל אותו חיבור שהראה לנו את זה, כשהתמעט אותו כבוד שמיים, כנגד זה תקנו לנו להתפלל, להתגדל והתקדש שמי רבה, שיחזור ויתמלא אותו כבוד שמיים שיתמעט. זה מצד המציאות של כל האדם. כשבאנו לדבר על שמוליק, כמו שאמרתי, קשה להצמיד לו, זיכרונו לברכה. אנחנו מרגישים שאנחנו מדברים על שמוליק, אנחנו מרגישים שאנחנו ניפגש. אנחנו נזכרים בבני הילדות, רק שהתחיל ללכת, רק שהתחיל לדבר. היינו הולכים מדי פעם לשחק גם בגינה בזמן הילדות. כבר אז, בתור ילד קטן, הוא דיבר על שאיפות, לא משך אותו הדברים הגשמיים. משך אותו בעיקר דברים רוחניים, כבר אז בתור ילד. בתור ילד בחיידר שלו, ביסודי שהוא למד, ברבופור, הוא יזם שישארו ללמוד עם תפילין שעה אחרי תפילת שחרית. שישארו עם התפילין שלו. הוא יזם את זה, וזה נשאר, זה התקבל שם באותה שנה בכיתה. בשנות יזר הבר מצווה שלו, הוא החליט לעצמו שהוא רוצה ללמוד דף יומי. דף יומי קצת קשה ללמוד לבד. אז כל למשוך משתי, כל למשוך משתי, ללמוד בקביעות, כמעט בקביעות. וגם הגיע לפני הלימוד של הישיבה הקטנה, אותו ילד, הגיע מחשמונאים מירושלים כמעט כל יום בקיץ ממש, בהכנה לישיבה שלו, לא חסך בקשיים, כל דבר הוא רצה ללמוד משורשו, לא הקל מעצמו, כל יום הגיע מחשמונאים, כמעט כל יום הגיע מחשמונאים מירושלים, הוא ידע לעקוף קשיים, כשהציב לעצמו מטרה, הוא התגבר על הקשיים עד שהוא השיג את המטרה שלו. הוא הגיע לנהרדע, לאופקים, ושם מצאו שהיה איזה דף של חשבון נפש שהוא כותב לעצמו בימים של ימי הדין, לקראת ימי הדין של ראש השנה ביום כיפור, איכשהו כל דבר מתחשבן והוא רוצה להתעלות עוד, וכל דבר הרוחניות שלו, והכל מתוך בריאות הנפש הוא מתחיל בסדרה של דברים שהוא מודה על הדברים שיש לו. תודה רבה על זה שיש לי את זה, תודה רבה שקרה את זה, ואחר כך הוא מתחיל מה הוא רוצה, מה הוא דורש מעצמו, דברים שכל כולם הם דברים רוחניים, אבל הוא מקפיד שזה יישאר נורמלי, הוא מקפיד שישאר עם חיוך על הפנים, שלא יהיה רק דברים חיצוניים, דברים שהעומק הפנימי שלו ישתלב עם המעשים החיצוניים שלו. זו בחינה אחת שאנחנו מצאנו שיש בשמואל, אבל יש עוד בחינה שכתובה בחז"ל, ששקולה מצד הצדיקים כשריפת בית אלוקינו, ובהמשך ההבנה גם בזה. הרי בית המקדש לא היה רק בית מטבחיים, הוא היה מקום של גילוי שכינה בעם ישראל, מקום שנר המערבי דולק ולא קבע, היה עדות לכל באי עולם ששכינה שבויה בישראל. וגם ירושלים היה מקום של דירה שלמה, כל אחד שרצה להתחזק בירת שמיים היה עולה לירושלים, כשנשרף בית המקדש ונחרב הבית, נשארנו עם הצדיקים. יש נשמות גבוהות שכשנפגשים איתם יש איזושהי צביטה בלב, צריכים להשתפר ויכולים להיות יותר טובים. יש אנשים שעם העבודה העצמית שלהם ידעו גם להשפיע על אחרים, כמו כל גדולי הדורות שעד היום חיים לאורם. שמוליק
יתנהג בפשטות, כמו שכתוב באותו חשבון הנפש, יתנהג בפשטות, וכמה שהוא דרש להתנהג יותר בענווה. כל מי שקרא את השורה הזאת יתפלל ששמוליק יתנהג יותר בענווה, הוא יודע מה זה גאווה, הוא יודע מה זה להרגיש מעל השני, את כל הכישרונות, את כל היצירתיות שהוא היה מכונן בהם, הוא השתמש לעזור לשני. הוא כותב לאהוב את המשפחה יותר, ללמוד כמה שיותר עם אבא, עם סבא, עם מוישי. הוא ידע לתת לכל אחד את ההרגשה כאילו הוא היה הדמות האהובה עליו. כאילו זה הקשר, אחד הקשרים הכי חשובים שיש לו. וכל אחד בפני עצמו, אולי באמת זה נכון, בגלל שהוא באמת אהב את כולם, הוא ידע לאהוב את כולם. במפגשים המשפחתיים, הם היה צריכים חזן או בעל קורא. ידענו שיש על מי לסמוך, ויקח אחריות בחביבות וברצון להוביל את האווירה בשבת, את האווירה בסעודות עם הזמירות. הייתה תנפליה, דודה של אמא, דודה של סבתא וול, שהיה מתקשר אליה בקביעות בכל יום שישי להגיד השבת שלו, שואל אותה איזה שיר היא אוהבת, מנגן לה, שר לה. היא ידעה לדאוג לכל אחד, כל אחד להליב אותו בנקודה שהוא רוצה. מדובר פה על הסיום ששמוליק רצה לעשות, הוא כבר סיים כמה וכמה מסכתות. כמה מסכתות וסיים אותם בהתלהבות, כל מסכת הייתה סעודה, כל מסכת הייתה אירוע, ניגונים, שירים, הייתה אהבת תורה אמיתית, הביא את חשמונאים לאופקים ואופקים לחשמונאים. כולם עשה מזה שמחה אמיתית, אהבת תורה אמיתית שהיא באה לידי ביטוי. דיברתי עם ראש ישיבת אופקים, הרב איינורן שלי. הוא אמר לי שיש לו בישיבה הצלחות בכל מה שהוא עושה. ילד נדיר. שהוא רצה לארגן כל הלשון בישיבה, הוא הצליח. הוא רצה לארגן איזשהו חיזוק, איזשהו אירוע לעשות בישיבה. כולם השתלבו, כולם, היה להם טוב ששמוליק ינהיג אותו. גם באותו כיף שמחה, שהוא היה מדריך ולקח אחריות לשמח עוד חולים ועוד חולים. וקרה גם בתקופת מחלתו. בבית חולים הגיע זוג שגילו את המחלה לבעל חודש אחרי החתונה. והקלה הייתה שם בבית חולים. הוא ישב איתם, הוא שימח אותם. ובעצם את כל המחלקה הוא עבר חולה, עבר חדר, כל אחד לדבר איתו, לעודד אותו, לשיר איתו, לשמח אותו, כמה שיותר. והוא הרי היה גם כן בתוך. ראו איך הוא דיבר בהשקפה. את כל התקופה הזאת הוא גם הביא אותה בעמקות. גם בהתייחסות לקדוש ברוך הוא ידע איך לברר את הדברים. כשהתעוררו ספקות, כשדיברו איתו בני המשפחה על כל מיני שאלות, הוא ידע להדריך בצורה ברורה והוכרעו אצלו הספקות שהתעוררו אצל אחרים. ממש בסוף ימיו שמע בישיבת אופקים שיש איזושהי בעיה. ישר כתב איזושהי תרומה מצדו. הוא לא הספיק עוד לתרום אותה. נתי היה צריך לתת את זה בשמו. כמה שיותר יצרפו פרטים, זה רק איזה טלסקופ. כל המעשים שיש, להגדיר לבן אדם, אי אפשר על פי המעשים. רק טלסקופ, להסתכל מה שייך עוד ללמוד ממנו. מאישיות רב גונית כזאת, מאישיות רוחנית. הגמרא אומרת שרבי חלה את חוליו האחרון. עמדו בבית המדרש והתפללו. ושלחו את בר כפרה. בר כפרה בא לבשר להם את הבשורה. הבשורה הייתה שאלים ומצוקים אחזו בארון הקודש וניצחו אלים את המצוקים ונשבע ארון הקודש. מקור הקדושה שלנו, ארון הקודש שלנו שהשפיע במשפחה, שהשפיע ביישוב, שהשפיע בישיבה, ניקח מכאן, הדמעות ששפכנו, התפילות שהתפללנו, חיזוקים, קטעים חזון איש, קבלות טובות שכל אחד קיבל. עכשיו זה ישמש בעזרת השם לעילוי נשמתו. לא באנו לערער על חשבונות שמיים, אבל גם אם לא הצלחנו שהוא יישאר איתנו, אולי יש בזה קצת נחמה, שאנחנו מרגישים שלפחות אצלנו הוא עדיין חי, אצלנו הוא עדיין איתנו. אנחנו מתפללים שעוד ניפגש בעזרת השם בביאת המשיח, בזמן שנאמר עליו, הוא בילה המוות לנצח, ומחה השם אלוקים דמעה מעל כל פנים, כבר אמן. הצעות
רובי צוויק, בבקשה. צוויק היה דואג לו שהיה צריך ארוחות כל ערב בחולים. קרא לך המלך. חודש עבר ואתה לא איתנו. אין יום שבו אני לא חושב לצטער. יש לי דברים קשה לי. מציץ מדי פעם בפלאפון, מסתכל על ההודעות האחרונות, אני עדיין לא קולט, מדמיין לי שאתה בקמפ, משמח את כל מי שרק אפשר, שעכשיו הקמפ הזה הוא למעלה, ואני די בטוח שגם משם אתה ממשיך את מפעל חייך, מפעל שהיה ברובו לשמח אחרים, לתת מעצמך לזולת. לכן היה בך כל כך הרבה מה לתת, חיוך ענקי ומאיר. כמו שם הספר שאמש הוציאו לזכרך, מאור פני שמואל, חוכמה, אינטליגנציה, שנינות ושומור, הרבה חום ואהבה, פשוט מודל לחיקוי. זה מי שאתה, זה מי שהיית. גם אם ארצה לחכות אותך, אולי רק אולי, אצליח בשבוע, שבועיים, או אפילו חודש רצוף, אולי אצליח, זאת תהיה עבורי כל אחד אחר משימה או עבודה תמידית, כשאצלך זה מי שאתה, זה ה-DNA שלך, פשוט מודל לחיקוי. דע לך שאנחנו מנסים ללכת בדרכך, מנסים להעביר בבית לילדינו את המורשת שלך בשמירת הלשון, באהבת חינם ובשמחה. אשרינו שהם זכו לבן דוד כמוך. אם חלילה ילדים אצלנו בבית רבים, מה שבחיים לא קורה, ישר שואלים ואומרים, רגע, מה שמוליק היה אומר? מה שמוליק היה עושה? ואז בטוח הוא היה מוותר, כך נגמר האירוע. הרגשתי זכות לבלות במחצותם בלילות בית חולים. היה לי לילה אחד שביטרתי, רק לילה אחד כזה, ובהסתכלות אחורה חבל לי על אותם כמה שעות. שלפני ניצול שמוליק טל. ידעתי באותו בוקר שיש לי פגישה, וכשאני איתך, אני רק איתך, בלי לחץ, בלי שעון, לא ממהר. אצלך מורידים מילוך. לכן היה לי כל כך מיוחד להיות איתך. באיזשהו מקום הייתי אגואיסט, דאגתי לעצמי. באתי כדי שתרגיע אותי, כי להתלונן על כאבים או אי נוחות ממך והלאה, ואי נוחות ממך והלאה, לא עשית, לא התלוננת. כך שמה שנשאר הוא רק הבילוי של הביחד. באיזה גבורה עמדת בניסיון, לא התלוננת, התפתחת עם החיות, אין מי שלא התאהב בך. שוחחנו על הרבה דברים, מפני שלישון היה קצת קשה. כל עוד העירו אותך, וכמובן
למרות גילך הצעיר תמיד ביקשת שאספר לך על המשרד, ביקשת לשמוע מה קורה ואיך עבר היום. נתת לי עצות מעניינות. באחת ההתכתבויות האחרונות הבטחתי לך שיהיה לך לטעות עוד הרבה שנים, אבל הצעת השם היא תקום. מצטער, לא יכולתי לעמוד, אבל בליבי יהיה דודך לעולמים. יהי זכרך ברוך. וצבי קביעת. לפני 13 שנים, כאשר היינו בכיתה ו' ונסענו בהסעה כל יום לירושלים, אני זוכר ששמוליק הוא היה סובל מבחילות והוא לא הרגיש טוב תמיד בדרך. למרות זאת, כל יום שהוא היה מביא משניות, איך שהייתי עולה על ההסעה, ישר הוא היה תופס אותי, חצי ישן כזה, ככה משלבי התעוררות, שעה של לימוד בוקר. לכן ממש לא מפתיע אותי שב-30 של שמוליק דווקא אנחנו עושים את זה סיום של מסכת ששמוליק סיים תוך איסורים בקושי עצום. האמת, אני לא זוכר מתי נפגשנו לראשונה, אך מספרים לי שזה היה עוד לפני שנגמלתי ממטרנה. הדבר אחד הצליח לחבר בינינו, זהו המבט הזה שתמיד ידענו לתת אחד לשני, להבין זה את זה גם ללא צורך במילים. כאשר זכיתי לשבת לצד שמוליק בבית החולים, הוא אף שדרג את רמת התקשורת בינינו. היה מצליח גם בעזרת מבט, ללא מילים, לחזק, להצחיק ולתת הסתכלות אופטימית על החיים. במשך שנות ילדותנו לא נפרדנו לרגע. תמיד יושבים אחד ליד השני, משחקים ביחד, לומדים ביחד. רק בלילה, האמהות הצליחו להפריד בינינו, כל אחד לביתו. במשך השנים ההם זכור לי שהייתה בי נטייה לקחת דברים קשה ולהיות מצוברח לעתים קרובות. שמוליק היה המשענת שלי, תמיד דאג להרגיע, לגרום לי לקחת את החיים באיזי ולזרום. בשנות התיכון כל אחד מאיתנו הלך לישיבה אחרת, אך את הקשר הזה אי אפשר היה לנתק. ככל שהתרחב מעגל החברים שלו, כך גם הלב של שמוליק גדל וצמח עוד יותר. במשך שנות הישיבה, לבד מהתעלות בתורה, שמוליק הפך להיות מודל לחיקוי ואיש שכל כולו חסד ועזרה לזולת. הוא ארגן מבצעי התרמה, סייע לחולים ולנזקקים, בעיקר ניגן בכל מקום שרק אפשר. אני מתאר לעצמי שיש עוד הרבה דברים שהוא ארגן ועשה שאני לא מודע אליהם, כיוון ששמוליק אף פעם לא התגאה בחסדים שהוא עשה. תמיד הייתי צריך להוציא ממנו את הסיפורים האלה. כאשר שמוליק למד באופקים ואני שירתתי רבע שעה נסיעה משם, שמוליק היה לוקח אותי טרמפ בימי ראשון וחמישי בסוברית המפורסמת שלו. כאשר אני חושב על הסוברית, היא ממש מזכירה לי את שמוליק בימי חוליו, גוף תשוש ועייף, אולם מנגד מרץ אינסופי שדחף אותו לעשות סיבובים בכל הארץ לעשות חסד, בספונטניות שקשה לעקוב אחריה. אין עלייה שהיא לא צולחת. תוך זמן קצר למדתי מי באמת הלוחם מבינינו. לדעתי המונח ניצח את המחלה מתאים בדיוק לשמוליק. אמנם המחלה הכניעה את גופו, אך לרגע לא הצליחה להתגבר על נפשו. שמוליק תמיד שמר על אופטימיות, גם ברגעים קשים במיוחד. אני זוכר שכמה פעמים כאשר שמוליק סיפר לי בשורות רעות על מצבו, עוד לפני שהספקתי להוציא את המילים על מנת לנחם ולחזק, הוא הקדים אותי וחיזק אותי בעצמו. יום הפטירה היה היום הקשה בחיי.
כל הדרך הארוכה במטוס ניסיתי למצוא נחמה, לא הצלחתי. פעם הבנתי שאין לי את שמוליק לצידי שיוכל לנחם אותי. ולאט לאט עם הזמן חשבתי לעצמי, בטח שמוליק עכשיו מתרוצץ עם מלאכיו, כשם שהתרוצץ עם רופאיו ומכריו בכל התקופות הקשות. אני גם מתנחם כאשר אני רואה את ההורוויצים, במיוחד את נתי ואביבה, שממשיכים באופטימיות את דרכו של שמוליק, להנחיל לסובבים אותם את הכלילות, את ההומור, את הזרימה ששמוליק כל כך אהב. אמנם כעת נפרדנו, לראשונה מאז היינו רחוקים בשנים, אך אקח איתי את הדברים האלו תמיד, ואחשוב מה שמוליק היה ממליץ לעשות. אני מקווה שכל אחד לפחות למד ויקח איתו את המסר ששמוליק לימד אותנו בהליכות חייו. אריה. כתבתי להקריא היום, אבל פשוט להקריא את מה שהקראתי בסוף השבעה. שמוליק, לא הכנתי את עצמי ללוויה, שקראו בשמך שמואל אלעזר בן אביבה סבא. התפרקתי, הפכת מחול לי למספדי. הרי שנים השם שבור בפיו באופטימיות, חיות. שנים גאה לומר את השם שמתפלל רפואתך. ברוח מוזר, ככל שהמיתה מחלה עבורה, הייתי אני חדור, נחוש ובטוח שהנה הנה באה הגאולה. שנים מתפלל רפואת שמואל אלעזר בן אביבה סבא, ועכשיו מצפה שבאבחה נשנה ונתפלל לעילוי נשמתך. זוהי משימה בלתי מתקבלת על הדעת, שאינני יודע כיצד ליישם אותה. שמואל אלעזר בן אביבה שרה, כמה עוצמה יש בשמך. אביבה שרה, שקיבלה אותך כמתנה לעולם, לאחר 9 ירחי לידה, והכינה אותך בזמן כפול ומכופל להחזיר המתנה. מסתבר שישנן מתנות שניתנו על מנת להחזיר. ישנן מתנות שניתנו לא בלב שלם, שניתנו רק כדי שנטעם, כדי שנריח, בתנאי שלא נתרגל, בתנאי שלא נתמכר. אמך אביבה מלחמה בשיניים של אביה, אביך נתי נלחם כאביה. נוגעים בכיסא הכבוד, לא מפחדים מכלום. וכך נראה צדיק יסוד עולם, מיוסר, נקרא בין שמיים וארץ, תלוי בין שמיים וארץ. זה אומר כולה שלי וזה אומר כולה שלי. אך נראה שהקדוש ברוך הוא כרגיל לא מוכן להתפשר. נראה שבורא שמיים וארץ כרגיל לא מוכן לוותר. אמרתי לסבתא ג'ודי, מה אנחנו מבקשים בסך הכל? נס קטן, ניסון. מה זה בשביל אדון הכל יכול? עכשיו מתחיל להבין שהנס היה אדיר, כל יום מחדש, כל יום, כל נשימה. מה לא עשית לתת נחת להוריך? ואנחנו עכשיו מתחילים להבין מה זה כאב, כבר 7 ימים ו7 לילות של כאב. הוריך, אחיך, משפחתך, כולנו גברנו על בורא עולם. כל יום זכינו לנס. כל יום קיבלנו אותך מחדש במתנה. שמוליק היקר, אני לא אזכור אותך חולה, לא אזכור אותך מתענה. אני אזכור אותך כפי שתמיד זוכר אותך, בן 1.5 שנה, משחק בכניסה לבית שלך, שאני שומר עליך, ואתה מביט בי ומחייך. ובו ברגע התאהבתי בך, בו ברגע לעולמים נשמתי נקשרה בנשמתך, תהיה נשמתך צרורה בצרור החיים. אוהד רוצה להגיד כמה דברים.
מאוד את הלך שכל הזמן לנסוע דברים, וחבל שככה זה נגמר, אבל הוא היה פתוח לרעיונות, וכל הזמן דיברתי איתו ושיחקתי איתו. זהו. שולמית? שולמית המלאכית צדיקה, שמוליק הרבה חיים. קראתי לו שמולי, כל הזמן זה היה עליי כשמולי. כמה קשה, הוא מדבר עליך חבר כל כך אהוב. חבר לחסד, חבר של אמת. ניגשת בזהירות וזו המלאכה, כמו ראששת למעט בקודש. בכל אשר אמר, של מכלול עצום, המכלול שהיית אתה. חוט של חן וחסד היה משוך עליך, ועל כן כולם התאהבו בך. יותר מזה, מצאת חן בעיני אלוקים ואדם. נגעת בקשת רחבה של נשים שהפכו להיות אליך קרובים, וכולם לך היו חשובים. זו הרגשה שנתת לכולם. זכות גדולה נפלה בחלקי להיות אחת מהם. ראשית ההיכרות שלנו בהגיעך כמתנדב בעמותה לילדים חולי סרטן, מיד אני הייתי בפינת הציץ ונפגע. בחור מבויש משהו, שקט, עם להט לבצע משימה, לצאת לדרך ומיד, בלי עכבה. בהמשך למדתי שאצלך אין תמרור עצור. ברגע שהגית רעיון או משימה, היית כנשוך נחש להשלימם. בואי נתקתק, אמרת. כאילו אצה לך הדרך, ועכשיו אני מבינה. להספיק כמה שיותר ומהר. לא בכדי הכתרתי אותך כהמתנדב, להידיעה, היהלום שבכתר, סיבבתי אותך. עשית כל דבר מושלם ובמחשבה תחילה. זו אחת מתכונותיך הרבות, הנתינה ללא מעצור וללא גבולות. בשמחה, הרבה אהבה והרבה טוב לבב. תמורה זה לא הלקסיקון שלך. את החניכים שלך אימצת כאחיך הקטנים. השקעת בהם מעבר לקמפ. ימי כיף, פינוקים, על האש, בריכה וסרטים. בלונים לדור סופרמן שהתחזק. מנגל לגל. כובעים לסער. קניות לארון. מוזיקה לליחי. חולפות בראשי המון תמונות של שעות יפות של שמחה ואושר שהרבת על הילדים ובכלל לכולם. פתחת את ביתך לכל דכפין. לחיינו זה הבית לכל סיבה. ברור, כאן עושים את המסיבה. לא מן הסתם חשמונאים עליהם הדרך, לאן שלא נסענו שם עצרנו, חניון להתרעננות וסתם לחטוף שניצל לפני שנמשיך. אבל מי שלא היה מוכן לא הבין כמה זה מסוכן, שם נתקענו להרבה זמן. זו הנעת, כי על הנעת זאת צרופה זו לא מוותרים. מידת החסד הייתה תקועה בך כל כך בכל צורה, וכך המשכת במנהגך. בעזרה לזולת והושטת היד, גם כשהיה מושתל בהפיקליין. המחלה או האשפוז לא היוו מחסום, אלא העצמת את המידה. וממידת חולייך התקשרת לארגן ותארת, הם הגיעו המתנות, מה עוד חסר? אל תשכחי להפריש שובר לנערה, מה עם קמחא דפסחא למשפחות הדרום, ועוד. בדרך כלל לא הרבית לדבר ולא לכתוב. במילים ספורות כמו כל ניצית את המסר. חבל הדיבורים, עוברים למעשים, זה שמולי. מצד שני, אם חיפשתי מישהו בנושא מסוים להעמיק או שיחת נפש, לא היה טוב ממך בזה. אז לא במילים החברת, אבל המיתר לפרוט הרבית, כישרון מבורך, זאת ידענו אנחנו הקטנים, והמבינים שבינינו נהנו להשתלב איתך בכלים. מה הפלא ששייך אתה למשפחת הלוויים,
לא יכלו למצוא מועמד יותר טוב לנגינה על מדרגות בית המקדש. כך אתה לכל מקום מגיע עם הגיטרה שהפכה להיות חלק ממך. חלקת מכישרונך זה לטובת הכלל, ילד באשפוז, שבתון, טיול, אירוסין, 7 ברכות וחמישי אצל שחר. כל מקום שרק אפשר להאיר את השמחה במיתר. השמחה הייתה לך דרך חיים ולא רק משום שזו מצווה. תמיד בשמחה, בכל עת ובכל מצב. גם מהחדר בבלינסון לשמח את השכנים המושפזים, להנעים למלווים את המלכה במוצאי שבת, ולנו החברים שהגענו וחשבנו לשמח, היה זה אתה שעשית זאת בשבילנו. שימחת אותנו, ובכך נתת בנו כוחות להמשיך ולעשות. היית בבחינת איש החפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב. מעשה חסד למחביר, טיולים ולאכול כל מיני מטעמים. בן אנוש העוסק בקודש ומקדש את החיים. מצאתי בך שילוב מושלם של משולש תורה, עבודה וגמילות חסדים. בראשית הדרך ובהמשך. מהחדר בבלינסון שלחת לי תמונה של דף גמרא פתוח בפניך ושקית הכימותרפיה תלויה מעליך, וסיימת בבדיחה שמשנות ה-80 לקוחה. לא עשית הנחות לעצמך לעשות, ללמוד, ליהנות, גם אם יש מהמורות בדרך, ואני יודעת כמה הן היו גדולות וקשות. המשכת מצד הרצון לחיים, להבריא ולהמשיך ללמוד במכון ולבנות עתיד. וגם מצד לא לצער או להכביד על המשפחה, על ההורים ועל הסובבים. אתה עשית את זה קל יותר לכולנו. אם היו שואלים אותי מאיזה ספר מוסר או הלכה חשוב ללמוד, הייתי ממליצה להצמיד להיצמד אליך. אתה היית בבחינת הלכה למעשה. כמה מידות ברוכות בצד חיים מלאי עשייה ברוכה, שזורה באינטליגנציה רגשית, רגישות לזולת ולצרכיו, דרך ארץ, צניעות, כיבוד אב ואם והאדם, והכל בשמחה. אתמול כשהגעתי לישיבה, שגם שם התבעת את חותמך, והפעם לא בכדי לבקר אותך לצערי, היכה בי השלט, הרחבת בית המדרש של עילוי נשמת שמואל אלעזר ז"ל. בעצם אחרי מחשבה, זו ההוכחה שנמך כאן. אתה לא רק הרחבת את בית מדרש המבנה, הרחבת אצל כל אחד ואחד מאיתנו ובתוכנו בית מדרש, בדוגמה האישית שלך, במעשיך. נתת בתוכנו משהו להמשיך ולהשתדל לדרוש אותו ולעשות אותו בדומה לדרך שלך. כמוך יהיה קשה. לא אמרתי מספיק ולא הקפתי הכל, אבל ודאי אתה אומר לי, תרחת הציבור. קשה להשלים, אך מקבלים. ביום שהבינו אותך בדרכך למנוחת עולמים, הגישו מים לפי, קשה היה לשתות. עוד יותר קשה היה לקבל את הדין ולברך עליו שהכל נהיה בדברו. אז נכון, היושב במרומים, לא קט בשושנים, ואותך היהלום בחר לשבץ בו את כתרו של מלך המלכים. אני בהחלט מבינה את הבחירה, אבל כמו שאתה המשכת וביקשת לזרום, היום בו נגמרות ימי ה-30, אתה מבקש להמשיך איתנו בחיים. וכן מחר, לאחר גילוי המצבה, נלך לבר מצווה של החניך שלך ונשתדל להיות בשמחה. תודה שהיית לי חבר, וכבר אתה חסר. צביקה פישייבר. צביקה היה דואג לשמח אותו בימי שישי לבית חולים, שר, נגן אצלנו תפילות בבית. כפי שכבר שמעתם, לכל אחד היה את השמוליק שלו. השמוליק שלי זה היה שמוליק של שירים.
זה היה שמוליק שלי. כל אחד היה לו איזה ערוץ מיוחד בשבילו. הערוץ שלי, לשמוליק, היה ערוץ של שירים. ודרך זה לא היינו צריכים לדבר הרבה מילים. והאמת שאם אני סוכם את הזמן שבילינו, ובילינו, לא להגיד בסיכומו של דבר, לא מעט שעות, אבל לא היינו צריכים להגיד הרבה מילים, כי ההבנות, התובנות, הרגשות עברו דרך השירים. ופתחתי שני קטעים שקשורים לשירים, שקשורים לשמוליק כמובן. שמוליק ילדינו, 30 יום חלפו ואתה אינו בנותינו. קשה המחשבה, אך יותר מפחיד ההרגל. מפחיד לנו להתרגל שאתה אינך איתנו. הראש רוצה להמשיך הלאה ולדלג, אבל הנשמה היא פוחדת להתרגל, שמא הזיכרון יתכסה. היטיבה לבטא זאת המשוררת דורית צמרת, שכתבה שיר ל11 הרוגי מלחמת יום כיפור, חברי קיבוץ בית השיטה. החיטה צומחת שוב. כל מה שהיה אולי יהיה לעד. זרח השמש שוב, השמש בא. עוד השירים שרים, אך איך יוגל. כל המכאוב וכל האהבה. הן זה אותו העמק, הן זה אותו הבית. אבל אתם, הן לא תוכלו לשוב. ואיך קרה, ואיך קרה, ואיך קורה עדיין שהחיטה צומחת שוב. אכן, המציאות היומיומית ממשיכה להתגלגל. יום רודף יום, ושמש זורחת ושוקעת, וזה כואב, כי העולם לא עוצר מלכת. אך זהו סוד החיים, זהו סוד הטבע, זהו הכאב, אך גם זו ההתחדשות המסייעת להירפא. ולהירפא אין משמעו לשכוח, אלא להמשיך את החיים, וגם לאפשר לעצמנו לשמוח ולזכור. היהדות מחלקת את האדם לשלושה חלקים: נפש, רוח ונשמה. הנפש זו הגשמיות, הגוף. הרוח היא כוח הדיבור, הכוח המבדיל אותנו משאר יצורי עולם. והנשמה זו הרוחניות, זו המחשבה, זו מהות האדם. אתה שמוליק, אולי אינך איתנו בנפש וברוח, אך נשמתך עודנה ותהיה איתנו לעד. וכמילות השיר מוכרחים להמשיך לנגן. כפעם בפעם פוקע מיתר, וממשיכים לנגן על מיתר אחד פחות, ועוד מיתר אחד פחות. ומיתרים פגעו ולא חזרו. חלקם חזרו וימשיכו לנגן, מפני שאת המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. מוכרחים להמשיך לנגן. ואם בשירים עסקינן, נזכיר עוד אחד אחרון, כי האדם עץ השדה. כמו האדם, גם העץ צומח. כמו העץ, האדם נגדע. שמוליק, עץ גדול, יפה וחסון היית. עץ הנותן פירות וצל. עץ הנותן מיופיו לכל רואהו. אמנם נגדעת בשיא פריחתך, אבל המנגינה שלך, שמוליק, את המנגינה שלך אי אפשר להפסיק. ואנחנו כאן, חבריך, משפחתך, נמשיך לנגן אותה ואת שירת חייך. כי את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. מוכרחים להמשיך לנגן. בהמשך לדבר הזה, תמיד שקורה לפחות לי מקרה כזה, אז יש אנשים שמה שנקרא חולפים מהעולם וחולפים מהתודעה. אבל יש אנשים שאנחנו מבקשים להשאיר אותם בתודעה שלנו. ובכדי להשאיר אנשים בתודעה צריכים לעשות איזשהו מעשה.
בכדי לקיים את התודעה צריכים לעשות מעשים. וחשבתי לעצמי ב30 יום האלו, מה אני עושה בשביל להשאיר את שמוליק בתודעה שלי, ולהשאיר אותו בצורה טובה, ברוח טובה. וריחף לי כל הזמן בראש, שאני רואה אותו מלמעלה בתור אחד ממלאכי השרת שמרחף מעלינו. ואיפה אני יכול לחבר את הדבר הזה? אז כתבתי, לא יודע אם לקרוא לזה שיר או משהו, אבל כתבתי משהו שמתקשר לדבר הזה. זה נקרא חיוך של מלאך אישי. כי אני מרגיש איפשהו, כמו שכל אחד אמר פה ושמענו, כל אחד הרגיש את השמוליק האישי שלו, שהוא היה כל כך באמת חבר לאנשים באופן אישי. וכתבתי איזה משהו שנקרא חיוך של מלאך אישי. הכרתיך כנער ביישן וחייכן, הכרתיך עוד לפני שהלכת לגן. לא בולט במיוחד ולא רעשן, רק חיוך ועיניים עם זיק שובה וקטן. וזאת ידע כל אחד ואחת מאיתנו. זה שמוליק שלכם, זה שמוליק שלנו. שלום עליכם, מלאכי השלום, עוד מלאך יצטרף היום. וכשנשיר לקראת קידוש של שישי, תופיע בחיוך של מלאך אישי. ילד של חיבורים ועשיית טוב לכולם, ילד שבוואטסאפ מנהל את העולם. אומרים שאלוהים משלם לטובים, אצלך שמולי הוא הפסיד בחיובים. ילד, ב-24 שנות חיים עשית 80 שנה של מעשים טובים. שלום עליכם מלאכי השלום, עוד מלאך יצטרף היום. וכשנשיר לקראת קידוש של שישי, תופיע בחיוך של מלאך אישי. מתן בסתר אותנו לימדת, את כל הקצוות לחבר ידעת. 182 סנטימטרים של טוב, קשה שלא לאהוב. גם בשעות ובימים קשים לא ויתרת כאחד האנשים. אנחנו את המורשת לא נשכח, את אומץ לבך וליבנו לא ירח. שירים אהבת ולעשות שמח, והחיוך שלא מש לא ישכח. את מנגינת חייך נמשיך לנגן, והיא כתחבושת נחמה על ליבנו תגן. שלום עליכם מלאכי השלום, עוד מלאך יצטרף היום. וכשנשיר לקראת קידוש של שישי, תופיע בחיוך של מלאך אישי. תודה רבה. שמוליק, כשאני לדבר אליך בלשון אדם, אתה כל כך חי אצלי במחשבות. הכרנו אותך והגענו ליישוב כשהיית בן 12. זכינו בסייעתא דשמיא לזכור את יחידת הדיור שהייתה מעליכם, ובכך להפוך לחברים טובים ומשמעותיים לחברי הקליטה ובכלל. חגגתם כשנתיים לאחר מכן בר מצווה שמחה מאוד. לא היה נער מאושר ממך, חיוך כובש ועיניים בורקות נישא על כתפיהם של הגברים במעגל. התבגרת מעט והצטרפת למוישי בבייביסיטר לבניים. הם רצו רק אתכם. לא אשכח לילה אחד שבטעות הזרקתי אינסולין לא נכון שגרם לירידה חדה בסוכר שלי והייתי מוכרחה לקפוץ לטרם. אלכס ואני התלבטנו מה לעשות, הילדים קטנים וישנים. לעזוב אותם לבד חששנו, אך למי ניתן לצלצל בשעת לילה מאוחרת? וכמובן שאתה עלית במחשבותינו. ולאחר שיחה קצרה היית אצלנו בבית. נשנשת עוגיות שמצאת אצלנו במקרר וביקשת שאתן לאמא את המתכון. הם נראו לך עוגיות בריות. בגלל האוכל הבריא,
הוא שתמיד צד את עיניך. בכלל, האוכל הבריא הוא שתמיד צד את עיניך. ואיזה סלט חדש הכנת פעם? ברוקולי טרי, עדשים ירוקות. לא המנות האחרונות המתוקות. בריאות. לפני כ3 שנים הוזמנו, אני ואתה, לחתונה. חבר חדר שלך מהאופקים, שהוא בעצם בן דוד שלי. יצאנו לדייט לחתונה, רק אתה ואני. דיברנו על דה ועל כולל שידוכים, אלא מה? אתה הגעת עם צעיף סביב צווארך, ולא ראית אותו כל זמן החתונה. שאלתי מה פשר הצעיף, וענית שכואב לך הגרון. בדרך חזור מהחתונה, עצרת טרמפ לבחור צעיר עם פאות מתנופפות, ושאלת אותו, צדי, לאן אתה צריך? וכמובן שהעלית אותו לאוטו. הלב הרחב כל כך אפיין אותך. וכמו שנעתי אביך אומר, היה עדיף שהבדיקות שעברת עוד למחרת יראו שאכן זוהי רק דלקת גרון. אך גילו לוקמיה. איתך הדס דיברתי ראשונה לאחר ששמעתי את הבשורה המרה. שתינו בכינו בטלפון, רציתי לבוא לשבת איתך, אבל אמרת שהחברות איתך. השתדלתי אביבה לדבר איתך כל יום חמישי מאז, לשמור על קשר וגם על השפיות של עצמי, לשמוע את קולך עזר לי להתמודד. כמו שכתבת לנו בחשבונאיות המקסימות, את אדם שאוהב לשמור את הפרטיות שלו, ולא רציתי יותר מדי לנבור, הספיק לי הקול היציב והמאמין שישנם רק 2 אופציות, או שיבריא או שיבריא. כשהגיעו הימים שהייתם צמודים אל שמוליק בבית חולים, נכנסנו קצת לפעולה מעשית והכנו אוכל בשבילו ולבית. ושוב, כמו שציינת, אחרי כל ארוחה, שמוליק ראה צורך להודות, ואני מצטטת לדבריו. לא יודע מה היה במרק שהוא כזה טעים, אבל הוא גם הקפיץ לי את הנויטרופילים ל-900. תודה רבה. לא אשכח את הביקור ההוא שהבאתי לך אוכל, והיה חשוב שתכניס משהו לפה. הגעתי, החדר היה חשוב, ולא ישב לידך אף אחד. וברוב חוצפתי הערתי אותך. שנייה אחר כך אופי עוברת ואיציק המומים שאתה ער. חיכו כל כך הרבה זמן שתקום. אמא הרגיעה אותי שעשיתי מעשה של חוכמה. never again. ואז הגיע הזמן שחזרת הביתה, ואמא יצרה את קבוצת האחיות המלאכיות. קבוצה של אח ואחיות מהיישוב ומהסביבה הקרובה פיזית או נפשית. היא התקשרה ושאלה אם אני אהיה מוכנה לטפל בך, כי אתה חוזר הביתה אך ממשיך טיפולים הדורשים מיומנויות מסוימות. אמא הדגישה שהיא שואלת כי אולי יהיה לי קשה לראות אותך במצבך, והרי אנחנו קרובים ואוהבים אותך כל כך. כמובן שנעניתי, אך נחנקתי בתוך תוכי במחשבה כמה קשה לך, להוריך, לאחיך, לראות אותך מדרדר מול עיניהם. כל מה שניתן היה לעשות למענך, ברור שעשיתי בלי שאלה בכלל. היה לנו סידור עבודה כל שבוע. ושולמית הייתה המדריכה והמנהיגה המדהימה, שהדריכה אותנו איך ומה יש לעשות. פגשתי דרככם דמות מופלאה, נשמה ענקית, מסירות עד אין קץ וידע אינסופית. חלפו הימים והשבועות, ומול עיניי אני רואה את המצב הולך ומחמיר. מגיעה מתי שרק צריך, ועוזבת עם דמעות בעיניים ומועכה גדולה בלב. תמיד אמרת לי תודה. ידעת להנחות אותי כאילו אתה עצמך אך מוסמך. את הגיטרה לא עזבת לרגע, וכשלא יכולת לנגן זה ביקר אותך. לשמח את כולם הבריאים והחולים כאחד היה כמו מוטו בחייך. תמיד מאיר פנים, תמיד חיובים, עם אמונה שלמה ואמיתית בקדוש ברוך הוא, שנסתרות דרכיו בעינינו כל כך. אני יודעת שחלק מהצבא שלך היא שנמשיך לשמוח ולשמח. באמת שנעשה השתדלות, אך בלעדיך זה מאוד קשה. לפני חודש ימים, בלילה אחד, הייתי אצלך, 11 בלילה, משמרת האחרונה שלי לפני שנסענו, אלכס לי והילדים לשבוע לחו"ל.
הדס ישבה איתך כמו תמיד, וצפיתם במאסטר שף. הדס הסבירה לי שאולי מהצפייה יהיה לך תיאבון. עשיתי את מה שהיה עליי לעשות, ואז אמרתי לך שאני נוסעת לשבוע, ושנתראה כשאחזור. כל שאמרת לי זה תודה לאה. לא שלום, לא להתראות. לפני עלייה למטוס, סימסתי לך אביבה להתראות, תקפה אותי עם סמיילי יקום, קריצה ולב. כל הטיסה הרגשתי רע. הקהתי, שלשלתי. איך שנחתנו ואלכס פתח את הנייד חשבו עיניו, הוא קרא שנפטרת. ואני ברחתי בדרכי בלתי נשלט. לא האמנתי. ללוויה לא הגענו. ואת השבעה פספסנו. אתה חסר מאוד, נכנסת עמוק ללב ומשם לא תצא. אבי ובנתי, מוישי, שלומי, הדס, לירון ואוהד היקרים, אוהבים אתכם מאוד. חיבוק ענק מכל הלב. אלכס וייקו. לירון. שמואל, זכיתי לחיות איתך 14 שנה. 14 שנים של חוויות, צחוקים, טיולים משותפים. לימדת אותי כל כך הרבה. למדתי ממך גם כשלא ממש לימדת אותי, רק מלהסתכל עליך. השמחה שלא עזרה אותך לרגע, החיוך שלך, האופטימיות, ההשלמה עם החיים. ואני רק בת 14, יכולתי ללמוד ממך עוד כל כך הרבה. למה הייתי צריך לעשות? ילדה בת 14 לא אמורה לחוות כזאת קטנה. זה דבר גדול ונורא. אני מסתכלת סביבי ורואה שהחיים ממשיכים בחופש גדול ואנשים יוצאים לשמוח ולחוות אותי. העצים ממשיכים לפרוח, אבל אצלי באיזשהו מקום החיים הפסיקו, והם לעולם לא יחזרו להיות אותו דבר. גם אני אצטרך לחזור מתישהו במסגרת החיים הרגילים, רק שלי יש חור בלב שלא נראה לי שיסתכל. יש לנו קשר דם בינינו, הייתי עושה הכל בשבילך, בשביל שתחיים ושתישאר בחיים, ואני בטוחה שכמוני עוד הרבה אחרים היו. ואתה גם היית שם בשבילי. כמו לדוגמה, בפעם הזאת כשהייתי חולה, ואתה שלחת לי מבית החולים מעטפה חומה גדולה, עליה כתוב לידי לירון הורוביץ, ובמעטפה היו מבחנות שמלאות בסוכריות. וכתבת לי להשתמש לפי הצורך, ומדבקות שתחו. אתה שמואל, תמיד חשבת אחרי. גם כשהיית בבית חולים, והיה לך קשה. אתה זה שהיית חולה. לא ציפיתי שקבל ממך, גם במצב הזה ראית אותי וחשבת אפס עליך אותי. שמואל, אנשים נשברים במצבים בהם אתה היית. איך מצאת כוחות להמשיך להיות כל כך אופטימי ושמח? מי המודל הרשמי שלנו? מי ימציא שירים בשמחות משפחתיות ומי יביא רעיונות חכמים לפתור בעיות? ובכלל, איך ממשיכים לתדך? איך זה הגיוני בכלל? שאלתי גם איך אפשר לטוס כל המשפחה כשמונה. הוא אמר לי, אנחנו כולנו נהיה בחופשה, רק שהכרטיס אחד אנחנו לא משלמים.
שמוליק אחי היקר. כל כך הרבה אומרים תודה, כל כך הרבה הכרת הטוב, זה משהו שכל כך אפשר ללמוד ממנו, שתמיד הייתי מגיע אליו בלילות, לישון איתו. תמיד הייתה תמיד את ההתחלה, איך לקרטע. פעם מתחילה לקרטע, איך מתחיל לדבר, והוא משם היה ממשיך. הגעתי פעם אחת, הוא אומר לי, מה עם סבא וסבתא? כל הזמן דואגים, כל הזמן. חייבים לעשות איתם משהו. אמרתי לו, מה אתה רוצה? ניקח אותם, לאן שאתה רוצה. מה אתה רוצה? נעשה. לא, ניקח אותם לחו"ל. אמר, אני אטפל בסבא, ואתה תטפל בסבתא. אמרתי לו, אני אטפל בסבתא. והכל היה מתוכנן, איך להוציא להם את כל הדרכונים, סבתא עדיין לא אין לה דרכון, אין לה זה. הכל היה לפי הספר, היא לא תרצה לנסוע, היא לא תרצה זה. הוא אמר, זה חייב להיות כמו מבצע צבאי. הכל מסודר, אל תיתן לו שום פינה להתעמק מזה. אותו דבר לאבא ואמא. היום הולדת של אבא ואמא הגיעו. הוא אמר לי, מה היום הולדת של אבא ואמא? תביא לי אמא אופניים. אני אביא לי אמא אופניים. לא, תביא לו אופניים טובות. אני אביא לו אופניים טובות. לא, צלב לי ותראה לי שזה אופניים טובות. חיפשנו עד שמצאנו אופניים, עד שהם התאמנו להם סלסלה. סלסלה בדיוק כמו שהוא רצה. עד שהוא יישר את זה. אותו דבר עם אבא. תביא לו חכה חזקה, טובה. ופה קצת שהגענו את איציק, מה מוכר, צילומים, וכל דבר עד הסוף. יש יום אחד שאני לא מצליח לשכוח. היום של הבחירות. שהגיע זאביק שטרנטל, שהוא כל כך אהב אותו עם כל הסיפורים שהוא תמיד שולף, עם סיפור המזוודה. אתה אמר לי מאיפה לי את סיפור המזוודה. ומיד אחרי זה התחיל לו קוצר נשימה. עכשיו הכל נגמר, 12 בלילה, אמר לי תמיד להג, אתה תישן פה, אתה תישן שם, אתה תישן זה, אמרתי לו, הכל יהיה בסדר. התחיל קוצר נשימה. הרמתי לו טיפת המיטה, אמרתי את זה, הוא התחיל להשתעל, והוא עשה לי, אני לא נושם. תוך כדי שאני מנסה לקרוא לאחיות בלחצן, שלפתי את המסכת חמצן, את הברז חמצן שאני יודע איפה נמצא, ושמתי לו את החמצן, ויצאתי וקראתי לאחיות. איך שהוא שם את החמצן, הוא אומר לי, הוא מסתכל עליי ואומר לי תודה. כאילו בן אדם אתה עם קוצר נשימה, ודבר ראשון שאתה שם בדרך כלל חמצן, אתה מתרווח לאיזה כמה נשימות, ודבר ראשון, מה שהוא חשב להגיד, תודה. והלילה הזה המשיך והסתבך, וכל רגע קמנו, וכל רגע היה צריך לעזור לו עם כל מיני פרוצדורות, אז את האינפוזיה, אז את הסטורציה, כל שאר הפרוצדורות כאלה ואחרות. וכל פעם שהוא בא ואני מחזיר אותו חזרה למיטה ושם אותה לדמיין את החמצן, מחזיר לי את היד ואומר לי תודה. תודה כזה, וחד לי להעביר. וגם כשהגיע הבוקר והורדנו אותו מהמחלקה למקום אחר, והרבא הגיע ואני המשכתי לעבוד, באתי ללכת, החזיתי שוב את היד, אמר לי באמת תודה. וכל תודה שלו היה באמת תודה. לא סתם תודה שרגילים להגיד תודה וממשיכים. כל תודה היא מסתכל בעיניים והמשיך להגיד. באותו שבוע גם המשכנו לטיפול נמרץ. והדבר שהיה הכי חשוב לו
זה לארגן לי כיסא נוח שאני אוכל לישון עליו. עשה מין בדיקה עם כולם שם, איזה כיסא הכי נוח, ואת הכיסא הזה הוא הביא לי. ושוב פעם, אנחנו קמים ושנים וזה, ותמיד איך אתה מרגיש, איך אתה... כל דבר. זה הערך הכי חשוב שהיה מבחינתו. לא משנה באיזה מצב, המצב היה לא פשוט. תמיד הכי חשוב לו היה לך, לאחר, לדאוג לך הרבה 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 לפניו. את הבוקר האחרון, כל יום ב30 אני לא שוכח. זה היה אמור להתחיל בכלל יום רגיל, ושיחת טלפון מאבא פשוט שינתה הכל. הגעתי לשם, ושוב פעם ראיתי את הקוצר נשימה הארור הזה. וממש את המבט שלו ואת הכל. והפעם אני אומר תודה באמת שהיינו ברגעים האחרונים האלה בדיוק כמו שהוא רצה, וכל כולו תמיד היה להגיד תודה לכל הדודים, לכל אחד שבא ועוזר. ובעצם זה משהו שאני לוקח ממנו. כל בוקר שאני קם ואני מביט ואני רואה שהוא בעצם לא נמצא בחדר רופאים ושאין אף אחד סביבו. כשאתה חוזר מיום עבודה והוא לא נמצא שם בספה ולא שואל מה היה ומה קורה, מה המצב. להגיד באמת תודה ולהתכוון לזה מכל הלב. אז תמיד להעריך את השני, לא משנה באיזה מצב אתה נמצא, תמיד לחשוב על האחר, כי ככה הוא היה. תמיד איך אתה מרגיש, ישנת טוב, לא ישנת טוב, ולרגע פתאום שוכחים, כאילו הוא החולה. זוכר אם עוד מישהו ביקש ממני לדבר, שרוצה לדבר, אם מישהו רוצה אז בסדר. אני בכל מקרה רוצה כמה דברים להגיד. אנחנו ממשיכים את מה ששמוליק עשה. זאת אומרת, זה חלק מההתמודדויות שלנו, ואנחנו הקמנו קרן שתמשיך את מה שהוא עשה ותעזור לילדים ותעזור לאנשים שיום, ומאוד היה חשוב לו לעשות את זה. אנחנו נמשיך וככה נעשה לו עילוי נשמה בדבר הזה. אנחנו גם, הוא רצה להקים בית מיוחד לילדים חולי סרטן שיוכלו לנוח עם המשפחות שלהם, אז בעזרת השם יש לנו את הבית ממולנו שאנחנו נהפוך שם יחידה אחת, נהפוך אותה לצימר ותשמש לדבר הזה, וככה נוכל להמשיך ולעשות כל הדברים שהוא עשה יחד עם האנשים שהוא עשה ולשמור על קשר. התלבטנו מאוד מה לרשום על המצבה שלו. התלבטנו כי אף פעם לא חשבנו שנצטרך לחשוב על דברים כאלה. צד אחד, מה נרשום? שהוא ירא שמיים, שהוא צדיק, שעשה על חסד. כל מה שנרשום זה יהיה חלש לעומת מה שבאמת הוא היה. ואז בסוף בעצתו של הרב פרנק, שהיה ראש ישיבה שלו בישיבה התיכונית, הוא נתן לנו איזו אמרה שאומר הרב טסלר, שהיא אמרה מאוד מאוד חזקה ושהיא משקפת אותו. האמרה הזאת אומרת שמן השמחה והאושר נובעות הנתינה והאהבה. זאת אומרת, אדם שהוא שמח ומאושר, מזה נובע כל הנתינה. בארגון חיינו הם עושים את המבצע ששמוליק עשה
אותו הרבה מאוד, הנושא היה מאוד מסור לנושא של מתנות בחנוכה שמחלקים כ8,000 מתנות, והם רצו לשים תמונה שלו, וככה הם עושים, הם חילקו את זה פה, והם שאלו אותי באמת מה לשים, איזה משפט. אז אמרתי, אתם רוצים, תשימו את המשפט הזה. ואז שדיברנו, אז הוא אומר לי, רק שנייה, אבל דיברתי עם אלעד. אז הוא אומר, את המשפט הזה גם אפשר לקרוא הפוך, שהנתינה והאהבה מביאים לשמחה ואושר. רציתי לחשוב על זה, באמת אמרתי את זה נכון. הנתינה והאהבה באמת מביאים לשמחה ואושר, כמו שהשמחה והאושר מביאים לנתינה והאהבה. ולא ידעתי לענות לו תשובה, למה הרב דסלר אומר דווקא ככה. עד שאתמול היה את הכנס הזה בישיבה באופקים, וראש ישיבה במשגיח דיבור שם בצורה מאוד, מאוד מעמיקה על המעלות של שמוליק וכל הדברים האלה. ומהדברים שלהם, אחד, לא זוכר אם זה הראש ישיבה או שהמשגיח אמר, זה שיש נתינה ויש נתינה. זאת אומרת, יש בן אדם שבא ואומר, אוקיי, אני רוצה לתת למישהו חסר, אני רוצה לתת לו. או מתוך רחמים הוא רוצה לתת לו. וזו נתינה, וזו נתינה ברוכה, זאת אומרת, באופן עקרוני, חסר למישהו, בא ועוזר לו. אבל יש נתינה שהיא לא קשורה לזה, שהיא נתינה נטו. זאת אומרת, שבן אדם נותן, כי זה ככה הוא נותן. הנתינה של שמוליק היא הייתה נתינה של לתת. וזה לא בגלל שהוא מרחם על מישהו ולא, כי הוא נותן. במידה מסוימת גם הקדוש ברוך הוא שהוא נותן, הוא לא נותן לנו כי הוא מרחם עלינו או משהו כזה, הוא נותן, כי הקדוש ברוך הוא טוב והוא נותן. אז זה נתינה ברמה אחרת. עכשיו הנתינה הזאת, נתינה כזאת היא יכולה להגיע רק ממישהו שהוא בשמחה ואושר. באדם שהוא בשמחה ואושר, הוא יודע מה התפקיד שלו בעולם, וגם אם הוא עובר איסורים, יש לו את המטרה, והוא יודע שזה המטרה, וכנראה זה מה שנגזר עליו, הוא כל הזמן שמח ומאושר, מזה נובעת הנתינה והאהבה. אז זה נכון שיש גם נתינה ואהבה שמולידה אחרי זה גם אושר, כי בן אדם נתן והוא מאושר, אבל זו נתינה ברמה יותר נמוכה. הנתינה הגבוהה יותר זה שבן אדם שהוא מאושר ושמח ויודע מה התפקיד שלו, הוא נותן, ולא בכלל בשביל לקבל או משהו כזה. אז זה תירץ את הקושייה שהייתה לי על הדבר הזה. והרב פינסקי גם העיר את עינינו במשהו מופלא, ושבמילה מן השמחה והאושר נובעות הנתינה והאהבה, אז במילה השמחה יש שין שזה שמואל, במילה האושר יש א' שזה אלעזר, במילה נובעות יש נתן, במילה אהבה יש אביבה, ובמילה באמצע שכתוב הנתינה יש הורוביץ. אז כאילו זה גם יצא בסדר. אני לא יודע אם הרב פינסקי אתה רוצה לדבר או לא, או שזה ייצג אותך גם ככה. בכל מקרה אנחנו באמת מודים לכולם, וזה הזמן באמת להגיד תודה לכולם שיעזרו ותמכו. הכאב הוא כאב, אבל אנחנו לא הולכים להישאר בכאב הזה, אנחנו הולכים לעשות מה ששמוליק רצה. ושמוליק רצה שנהיה אנשים מאושרים, שנמשיך. אנחנו נשתדל לעשות את זה, אני לא בטוח שנצליח, אבל זה מה שאנחנו נשתדל לעשות. אז תודה קודם כל לכולם, ואני לא יודע אם שפחתי מישהו, אז תהיה נשמתו צורה בצורה חיים, ובעזרת השם שנצליח ונעמוד במשימה הזאת. תודה.